אביחי שורשן, תושב כפר אדומים, שלום לך. שלום טובים. ואת עורך דין בועז ארזי, תנועת רגבים, שלום גם לך. אתם עשיתם את העבודה, אגב, כבר בחודש פברואר פרסמתם נתונים באשר להיקפים של התרומות האלה וה... לא תרומות, יותר איך זה בא לידי ביטוי בשטח של הבנייה הלא חוקית. כן. יש גם דברים אחרים שהם בסדר גמור. עכשיו אני אשאל אותך, קודם כל תגיד לי, מה ההיקף של הבנייה הזאת? אנחנו באזור מעלה אדומים, שאנחנו מפינו שם לפחות... המכונה E1, נכון? E1, וסביבתה, זה לא רק E1, זה גם מעבר ל-E1. זה E1 מאוד מוכר, אז מציינים את השם. זה בסביבות 400 מבנים, כמו זה שאנחנו רואים עכשיו בתמונה. סך הכל מה שאנחנו ראינו, ולא רואים את הכל, מה שאנחנו בינתיים מפינו, בסביבות 900 מבנים. כן, 900 מבנים, אביחי, אתה רואה את זה בשטח, בעיניים? אנחנו רואים את זה יום-יום, שעה-שעה, אנחנו רואים את זה גדל. ועיקר מדאיג, החוסר תגובה מהרמות הכי גבוהות של משרד ראש הממשלה, דרך שר החוץ, עד למנהל האזרחי והשוטרים בשטח. שחוסר הבנה שהזעקה שתהיה אמרנו לכם בעוד 20 שנה, בעוד 30 שנה, זה משהו שהוא מתחת לכל ביקורת הטיפול המדיני שלנו. כי זה שיש מדינות או גופים בינלאומיים, שהאג'נדה שלהם מאוד מאוד ברורה לגבי יהודה ושומרון. זה ידוע לכל, צריך לטפל בזה. כן. זה שהמדינה לא מטפלת בזה. ולא למה? לא... אין לי תשובות. אנחנו מקבלים, החל ממשטרת מעלה אדומים, תלונות שמוגשות במשטרה. את ראית גוף שמגיש 40-50 תלונות בשנה ולא מקבל אף התייחסות? אני לא מכיר תקדים לזה. החל במנהל... עתירה לבגץ שלכם? מה זה? עתירה לבגץ שלכם? אני מעדיף שבועז ירחיב לגבי העתירה לבגץ, כי הוא יותר בקיא ברובד הדברים. החל במנהל האזרחי שאוכף את החוקים ביהודה ושומרון, ועד לרמת דיפלומטיה. הרי אני מנסה לדמיין מצב הפוך, שאנחנו, מדינת ישראל... תכף נדבר על מצב הפוך, אבל בוא, קודם כל, כן. תספר לי על הבגץ, איפה הוא עומד? קודם כל, מדובר, הבגץ לא מדובר דווקא על שטח E1. אנחנו מדברים על בניית בית ספר שנמצא ליד היישוב אדם, באזור בנימין. שהוא בגץ שאתם בגץ שאנחנו הגשנו כנגד המנהל האזרחי ורשויות האכיפה ביהודה ושומרון על מנת שיאכפו את החוק בהתאם לחוקי התכנון והבנייה במקרה הזה. גם במקרה של בית הספר זה מימון של האיחוד האירופי? אני אפילו ארחיב טיפה אם אפשר בנושא של בית הספר. קודם כל זה מבנה בית הספר שמומן של האיחוד האירופי. גם עם שלט? כלומר כמו הלימות אלה של... הצילומים שאנחנו ראינו דרך מלמעלה זה הצילום של בית הספר עצמו. זה יותר קיצוני דווקא במקרה הזה, מפני שבמרחק 250 מטר מבית הספר הזה, שהוא בנייה לא חוקית, בשטח B של הרשות הפלסטינית, יש בית ספר, אבן גדול, הורחב לאחרונה. אני מניח שהוא יכול להכיל גם את מספר הילדים המצומצם מאוד שנמצא במקום הזה שבו נבנה בית הספר החדש. וזה גם, אני חושב שמפה אפשר לראות שבאמת... הטענה של האיחוד האירופי, אם הם יקדים כבר, תשאלי, זה הנושא של הסיוע ההומניטרי לאנשים. עכשיו אנחנו בהחלט צריך לסייע, אם מדובר פה באנשים באוכלוסיות חלשות, שצריכות סיוע, אז שאלה איך עושים את זה, במקרה הזה זה אפילו לא זה. אוקיי, לצערי אין לנו נציג של המנהל האזרחי, ואני משערת שלו היה פה נציג של המנהל האזרחי, הייתי שואלת כמה בקשות לבנייה חוקית הגישו הפלסטינים למנהל האזרחי וכמה ניתנו, ואני יכולה... במקום לשער, אני מצטרפת אלינו שרית מיכאלי, שלום לך. שלום רב. דוברת בצלם, את יודעת אם היו בקשות רשמיות של הפלסטינים לבנייה ולהקמת בית ספר ולהתרחבות, מה שנקרא טבעית, אנחנו מכירים את המונח הזה, וכמה נענו? אז בהחלט בקשות פלסטיניות לעתים מוגשות, חלק מהפלסטינים עוד לא התייאשו לחלוטין ממנגנוני התכנון, של המנהל האזרחי, אבל הבקשות האלה ככלל נדחות. לעתים יש אישורים נקודתיים במקומות מסוימים שהרשויות חפצות בעיקרם או שרוצים לדחוק אליהם את הפלסטינים. אבל ככלל הבעיה היא, ואין ספק שיש בעיה של בנייה בלתי חוקית של פלסטיני בשטחי C, הבעיה היא שלא מאפשרים להם לבנות כחוק, לא מאפשרים להם להתפתח באופן שהולם את הצרכים של הקהילות האלה. אז בוודאי שכאשר דוחקים אותם לבנייה בלתי חוקית, מה שקורה זה שהתגובה היחידה זה הריסות ופגיעה באנשים. במקום לאפשר תכנון, אף אחד לא, או כמעט לא יודעים את זה בציבוריות הישראלית, אבל במועצת התכנון העליונה, במנגנוני התכנון של המנהל, אין ייצוג פלסטיני. עכשיו, מדובר באוכלוסייה של בין 200 ל-300 אלף פלסטיני בשטחי C, שפשוט לא מיוצגים במנגנוני התכנון. אז אתה אומר שהדרך שבה נוהגים בפלסטינים דומה לדרך שבה נוהגים ביהודים? ממש לא, וזה המנהל האזרחי אפילו מודה בזה. אם אנחנו ניקח, נדבר על הבנייה לא חוקית, אז אם תלכי למנהל האזרחי ותבקשי דוח הריסות, בשנים, בחמש שנים האחרונות, כמה מבנים נהרסו,
לא חוקיים של בנייה יהודית, האכיפה היא, היחס הוא קטסטרופלי. Mm-hmm. זאת אומרת, כשרוצים לפעול כנגד מי שמפר את החוק, המדינה יודעת טוב מה לעשות את זה. בעניין הזה, השטחים, הם, לא רוצה להגיד שזה המערב הפרוע, או המזרח הפרוע, אבל מהבחינה הזאת, הפלסטינים למדו מהישראלים. אבל זה לא נכון, כי יש פה טעות חמורה, כשאת אומרת... מה ההבדל, רגע, אז תענה לי, תן לי להשלים את השאלה, אני אשאל את השאלה במלואה, מה ההבדל בין המאחזים הבלתי חוקיים של יהודים, לבין הבנייה הפלסטינית שנעשית באותם... פחות או יותר באותה זירה. אז בואי אני אענה לך. קודם כל, שאת אומרת המערב הפרוע ויהודה ושומרון, אז רוב הצופים בבית מדמיינים איזה, לא יודע, יצר ג' של שתי מבנים עם דגל ישראל. חשוב לדבר שאנשים ידעו מה זה אי אחד. אי אחד וכל המרחב הדומים שנקרא, זה הקו תפר שנקרא כביש מספר אחת, הכביש הכי ראשי בארץ, שמחבר בין ירושלים לים המלח, כביש שלאורך כל הדעות... לא זאת הדעות, השאלה. לא זאת השאלה. וחשוב מאוד להעביר את זה. E1 הוא אזור שהוא שנוי במחלוקת פעם אחר פעם, ממשלות ישראל לדורותיהם הבטיחו שיהיה רצף טריטוריאלי בין ירושלים לבין מעלה אדומים. זה לא קרה מהרבה מאוד סיבות, אבל אני שואלת מהותית, מה ההבדל בין הבנייה הפלסטינית הזאת לבין המאחזים הבלתי חוקיים שמתנחלים על כל גבעה? אז בואי אני אענה לך. קודם כל, המתנחלים לא מתיישבים על כל גבעה, ואין כמעט שבוע שלא מתבצעות הריסות שמה שכן נבנה בשטחי יהודה ושומרון, רק צריך לפתוח את העיתונים הנכונים ואת כלי התקשורת הנכונים ולקרוא על זה, כי בדרך כלל המיינסטרים לא פשוט לא מדווח על זה. מה כתוב שם באותם עיתונים נכונים? את רוצה שאני אראה לך תמונות רק משבוע שעבר של כל מיני הריסות? כל מיני הריסות של מי? לא הבנתי. של מבנים יהודיים שנהרסים כי הם מתבצעים בצורה לא חוקית. עכשיו בוא נעשה... אז אני רוצה להבין משהו. אתם רק רוצים להשוות בין התנאים הקשים של יהודים שהורסים להם כי הם בנו שלא כחוק לבין פלסטינים שבנו שלא כחוק? קודם כל אני רוצה להראות, הדיון קצת תלך מהכיוון שבאנו אליו בנושא של האיחוד האירופי שהוא חשוב, אני חושב שלתת פה לו דגש, אבל לא אתחמק מהשאלה שלך שהיא חשובה כשלעצמה. קודם כל יש חוסר שוויון בנושא של אכיפה כלפי בנייה בלתי חוקית, ציין את זה מר שורשן, אחוזי האכיפה בקרב הבנייה הישראלית גבוהים לאין שיעור ממה שקורה בבנייה באזורים של הפלסטינאים. צוין שיש בעיה של... אני רק רוצה לשאול אותך, אתה אומר שיש אחוזי הריסה גבוהים מאוד בצד היהודי, אבל גם אין היתרי בנייה לפלסטינים, כלומר, הפרופורציות פה צריכות לעבוד לשני הכיוונים, לא? אני מסכים, אבל צריך להבין גם מה סדר הגודל שעליו מדובר. קודם כל, נתחיל בזה. אנחנו מדברים על אוכלוסייה של 70-80 אלף פלסטינאים ביהודה ושומרון, שמתוכם אנחנו מדברים על 18 אלף מבנים לא חוקיים. 70 אלף פלסטינים יש ביהודה ושומרון? בשטחי סי, אנחנו מדברים על שטחי סי, זה צריך להיות ברור. אנחנו מדברים על שטחי סי כי שאר המקומות הם לא באחריות מדינת ישראל כרגע. ולכן אנחנו מדברים רק על שטחי סי. מצד שני, הבנייה הישראלית ביהודה ושומרון, אני חוזר על המספר, אולי פספסנו, 70 אלף תושבים, 80 אלף תושבים, 18 אלף מבנים לא חוקיים. בסדר, אפשר להבין את המספרים. אני חושב שאפשר להגיד אולי אפילו הרוב פשוט הופך להיות לא חוקי. מספר הישראלים הוא אחר, הוא יותר גבוה, כמה מאות אלפים. אנחנו מדברים על ערים כמו אריאל, כמו מעלה אדומים. אין שם בנייה לא חוקית. יש שם אולי מרפסת לא חוקית שהמועצה מטפלת. בסדר, יש חוק במדינת ישראל, לא אזרחי מדינת ישראל? אני מסכים, לכן אנחנו בעד. אוקיי. ציינת את הנושא של המאחזים. תראו, הנושא של המאחזים הוא אכן כאוב. הוא הנושא ששם אנחנו טוענים להריסה. שהיא מעבר לאחוזים שאנחנו מכירים כלפי הפלסטינאים. אני הייתי רוצה שיכשירו שם את המאחזים, אני רוצה שיעשו את זה באופן חוקי. אז אולי שיכשירו לכולם. אני חושב שצריך... גם לפלסטינים. אני חושב שגם לפלסטינאים צריך לעשות בנייה, לאשר בנייה חוקית. שאלה גם איך זה נעשה. כרגע... זה לא נעשה. לא רק שלא זה נעשה. בפרקטיקה אני אתן זה דוגמה לא קטנה. רגע, אני רוצה... אני אפשר לך, אני עוד לא נפרד ממך. אני רוצה רק לאפשר בכל זאת לשרית מיכאלי להגיב לדברים האלה. השאלה היא מעבר לצרכים הלגיטימיים של הפלסטינים, הבקשות שלא נענות, חוסר האמון שלהם במנהל האזרחי ובכלל במדינת ישראל, והפעמים שבהם בכלל הם לא מגישים, הם מבטרים מראש על האופציה לפנות לרשויות הישראליות. האם מעבר לכל זה לא עומדת תוכנית גדולה, תוכנית אב, מה שמכונים, אני אומר שאתם קיניתם את זה, או שאחרים קינו את זה, תוכנית פייד, להשתלטות על המרחב בדרך של דונם אחר דונם, רגב אחרי רגב או מה שזה לא יהיה, באותה שיטה אולי שגם המתנחלים ימצאו לעצמם בשלב מסוים. טוב, הם למדו כנראה מאנשים שיודעים את המלאכה. לא, אני רוצה להגיד משהו בסיסי לגבי הנושא של שטח סי. כאמור, לפי הנתונים שלנו שמקובלים בעולם, יש הרבה יותר פלסטינים, הרבה יותר מ-70 אלף פלסטינים בשטח סי. זה לא רלוונטי משום שהפלסטינים האלה בשטח סי, בשטח סי כשעצמו, הוא לא רק מקום המגורים שלהם, הוא גם עתודת הקרקע היחידה לפלסטינים שחיים בשטחי A ו-B, כלומר,
הגישה הזאת שאיכשהו אפשר להפריד בין שטח C לבין שטחי A ו-B, היא פשוט בלתי אפשרית, זה מופרך. הקרקע הזאת נדרשת, ואם מנסים לקדם איזשהו פתרון של שתי מדינות, שטח C הוא עתודת הקרקע שבה תיבנה המדינה הפלסטינית. כלומר, ההתייחסות לפעולות פלסטיניות בשטח C, כאילו הם איזה, שהיא חדירה לשטח שהוא לא שלהם, היא מופרכת מלכתחילה. לא, אבל ככל שמדבר שני... בשטח E, שהוא באמת המסדרון הזה שמחבר בין ירושלים לבין מעלה אדומים, לפלסטינים יש עניין ליצור שם טריז בין מעלה אדומים לבין ירושלים, ומבחינתה של ישראל זה חייב להיות רצף טריטוריאלי ישראלי. וישראל יצרה את שטח, היא בדיוק מאותה סיבה, כדי לייצר טריז בין השטח הצפוני והשטח הדרומי של הגדה המערבית. ואני רוצה להזכיר דבר חשוב, מזרח ירושלים סופחה לישראל, אבל הגדה ואזור מעלה אדומים וכל אזורי C לא סופחו רשמית לישראל. כלומר, אפילו ישראל מכירה בכך שזה נושא בינלאומי, שזה שטח כבוש, שהוא לא בשטח ריבוני של ישראל, ולכן הקהילה הבינלאומית כמובן יש לה עניין להתערב. ואגב, רק להגיד מילה באמת על הנושא של המעורבות האירופאית, היא משקפת לטעמנו הבנה של הקהילה הבינלאומית ועניין שלהם ותפיסה שלהם שמדינת ישראל מייצרת שם עובדות שאי אפשר יהיה לשנות. הם לא חרגו מכללי המשחק, זאת מעורבות בוצה, גלויה. זה לא שהם מסתתרים מאחורי עמותות וארגונים וגורמים אחרים. פה אנחנו רואים את הסמל של האיחוד האירופי במלוא הדרו. שוב, אני כמובן לא מייצגת את האיחוד, אבל אני בהחלט גם מתרשמת שהם עושים את זה בצורה מוצהרת, כדי להבהיר למדינת ישראל את הקווים האדומים שלהם. זאת ההתרשמות שלי ממה שראיתי בשטח, ואין ספק שצריך להבין שהדבר הזה משקף את התפיסה הכללית היחידה בקהילה הבינלאומית, שמדובר בשטח כבוש, שהתנחלות ישראלית שם היא לא חוקית, שהפלסטינים הם התושבים המוגנים, ולהם צריך לספק שירותים. משהו, שתי דברים מאוד מאוד חשובים. דיברת על עתודת נחלות. כל בדואי במרחב אדומים שתיכנסי אליו ותשאלי אותו מאין באת, מאיפה סביך, כולם, כולל כולם, מאזור ערד, מאזור דרום הר חברון, נדבר על 40, 50, 60 שנה אחורה, אף אחד מהם זה לא תושב יהודה ושומרון, כמו שאר ערבים שצריך באמת למצוא להם איזשהו סוג של פתרון. ערבי יהודה ושומרון, שנייה, אני לא קטעתי אותה, שנייה, אף אחד לא גורש לשם מדרום הר חברון. אבל אביחיים, אתה מצפה שהם יצטרכו אישורי מעבר כדי לצאת ממקום למקום? אבל הנושא הובן, אחרי ש... גם יהודים לא חיו בשטחי יהודה ושומרון, ובכל זאת הם עברו לגור שם אחרי 67. כלומר, לתאור שיר, יהודה ושומרון, באזור הר חברון, מעבר פנימי, לא מגורשים, עברו מסיבות פנימיות שלהם לאזור E1 מזרח ירושלים. זאת אומרת, אין פה בעיה הומניטרית אמיתית, כמו שמציין אביחי, של אנשים שנמצאים פה, תמיד אנחנו רואים את הטענות מקדמה דנה. מדובר פה על משהו אחר. אבל אני מבין בדיוק מה שעושים הישראלים, אני לא כך מבינה מה אפשר לקחת. יש גם נקודות טובות אם אפשר גם כן להגיד. כן, אז אני אפשר לך ואחר כך. בסדר, קודם כל הנושא של האישורי התכנון. היום בכפרים הפלסטינאים ברובם, ונכון שאין ייצוג בנושא בוועדות, זה נמצא בבית המשפט העליון כרגע בבגץ, בטח יודעים את זה פה, אבל ברוב הכפרים ביהודה ושומרון יש מקום לבנות בתים נוספים בתוך תחום הכפר המאושר, ולמרות זאת, בנייה רבה מאוד נעשית מחוץ לכפרים. ציינתי את תוכנית פייד, אני שתי מילים מתוכנית פייד. תוכנית פייד זה לא שם שרגבים נתנה, זה שם שהצבא ומשרד הביטחון נתן לתוכנית של הפלסטינאים מזה כ-10 שנים, שנודע, כמו שאמרת, ליצור עובדות בשטח. ועכשיו אני רוצה, בגלל שיש פה... אנחנו חייבים לסיים, אז אתה... אם נסיים, אז אני אומר, המעורבות של האיחוד האירופי במזרח ירושלים, כלומר, בסך שטח אחד, היא נועדה לקבוע מצב בשטח שאסור לתת לו לקרות, גם מבחינות ביטחוניות של מדינת ישראל, וזה רק מראה שהשיקולים הם לא הומניטריים, יש פה שיקולים מעבר לזה. אז קודם כל, הבדואים שחיים במרחב מעלה אדומים אכן היו שם מלפני 67, הם גורשו מתוך ישראל מאזור תל ערד בשנות ה-50, עברו למה שהיה אז תחת שליטה ירדנית, ומשם התמקמו, וזאת הסיבה שהם חיים שם עוד לפני שנבנו כל ההתנחלויות, והם גורשו משטחים ששימשו להקמת מעלה אדומים. שנית, אכן אין ספק שיש שם קשיים מאוד מאוד רציניים, אנשים חיים בתנאים בלתי נסבלים, הם היו מעוניינים לקבל את התכנון הנדרש, את התכנון הנאות שיאפשר להם לחיות את החיים שלהם על פי המסורות הקהילתיות, על פי אמצעי הפרנסה שלהם, וזאת הדרך הכי טובה למנוע את מעורבות האיחוד האירופי, פשוט לאפשר להם תכנון נאות.
רק במשפט ממש לסיום, כן. כדי שתבינו את הפרופורציות, מה היה קורה עכשיו בעולם אם היום מתגלה שישראל משקיעה מיליונים, זה אפילו, זה לא, זה עשרות מיליונים, בשיקון הומלסים באמת חסרי כל, באמצע פריז, בריסל או מנהטן, כן. וכנגד החוק בארצות הברית, הרי היה כמה פה שערוריה והיו נופלים עלינו בכל קנה מידה, זה לא ייתכן שבה מדינות חוץ, הרי לא מדובר איזה תורם חיצוני פרטי, כן. עם עשיר ככורח שרוצה לתרום לעניים, אלא כ... מתי בגץ? מתי הדיון בבגץ? לא, תן לנו דיון, עוד לא קיבלנו תגובת המדינה, אבל אם מדינת ישראל לא תעמוד על האינטרסים שלה ועל שמירת החוק, ברור. הנושא של פיפה יהיה משהו... בועז, ארזי, תודה לך, אביחי שורשן, בשרית מיכל, תודה רבה.